טוב, אז שלום לכולם, אני איתי שקורי ואני משתמש בקינאוט. אני הבן אדם הזה שמשתמש בקינאוט. אז כן. אז הכותרת אולי ראיתם אותה וחשבתם שלא נדבר על AI, אנחנו הולכים לדבר בעיקר על AI. האמת, אי אפשר להתעלם מזה, נכון, זה פשוט בכל מקום, בכל פינה. אבל לא נדבר על העיקר של AI, של איך להשתמש ב-AI, מה עושים, מה עובד, מה לא עובד, טיפים, טריקים וכאלה. אני נדבר על משהו שאני קורא לו תופעות לוואי של שימוש ב-AI ואיך זה משפיע בעיקר על העולם של אופן סורס. דרך אגב, אני מניח שאתם יודעים מה זה אופן סורס, נכון? אנחנו בכנס של DevOps, אתם כנראה משתמשים באופן סורס, תורמים לאופן סורס, מפתחים אופן סורס, אתם יודעים לפחות מה זה אומר. אבל אני לא יודע כמה אתם ממש עוקבים, חיים, נושמים את האקוסיסטם הזה ואת כל מה שקורה בו ביום-יום. אני כן, אני ממש חי את זה ועוקב אחרי זה, כמו שאנשים עוקבים אחרי ספורט, לא יודע, אחרי כדורגל. ואני שם לב לכל מיני התפתחויות שקורות, וההרצאה הזאת אני בעצם משתף אתכם בהתפתחויות האלה שאני רואה שקורות. למה אני מדבר איתכם על זה עכשיו? אז אני איתי שקורי, אני ב-20 שנה האחרונות בערך שוחה בביצת הטק, אבל בעשור האחרון איכשהו התמקדתי יותר באזורים של ענן, Cloud Native, תשתיות ו-Open Source. זה מאוד קרוב אחד לשני, זה בדרך כלל נוטה להיות מקושר אחד לשני. בתפקיד האחרון שלי, עד לפני ממש חודשיים, הייתי תקופה ארוכה בתפקיד שנקרא VP Open Source. אז זה ממש חלק מאוד מהותי בי, בקריירה שלי, במה שאני עושה, Open Source. ולכן אני מאוד רגיש לשינויים האלה. אני שם לב, אני עוקב אחרי האנשים, אני עוקב אחרי הפרויקטים, אני מכיר את כל התרחשויות, ואני שם לב לזה, וזה למה אני בעצם מדבר איתכם על זה עכשיו. אז כדי להתחיל, אני רוצה שנדבר על קודם כל משהו מאוד בסיסי, שכנראה אתם אינטואיטיבית כבר יודעים, אבל אני צריך להגיד את זה בכל רם, שיש עלות לאופן סורס. כשאתם, או החברה שאתם עובדים בה, בחרתם לקחת קוד שכתבתם ולהוציא אותו לאופן סורס, קיבלתם החלטה, יש עלות להחלטה הזאת. נכון? יש איזשהו מחיר שאתם צריכים לשלם, אולי אתם צריכים, בגלל שזה אופן סורס, לסדר את הקוד יותר יפה, להשקיע בתיעוד, לחשוב על איך אנשים חדשים נכנסים לקוד הזה. אתם צריכים להשקיע זמן שלכם, של המפתחים, לעבור על אישויים, לענות לאנשים, לעשות קוד ריוויוז, להצדיק החלטות, למה אנחנו עושים ככה ולא ככה. יש לזה איזושהי עלות. אנחנו מקבלים אותה. למה אנחנו מקבלים אותה? בגלל שיש לנו תמורה לעלות הזאת. אנחנו מבינים שבתמורה להשקעה שאנחנו נשקיע, אנחנו נקבל חזרה משהו שאנחנו מאוד רוצים, וזה שאנשים אחרים יעבדו איתנו. אנחנו רוצים שאנשים יתרמו לנו קוד. אנחנו רוצים לקבל את השיתוף פעולה הזה מהאנשים, וזה התמורה שאנחנו מקבלים. עכשיו, הטענה שלי זה שבגלל, בעקבות AI, המשוואה הזאת קצת נשברה. כל המערכת אינטרסים הזאת קצת נשברה, כי מצד אחד ההשקעה מאוד, מצד המיינטיינרים של הפרויקטים מאוד עולה. דרך אגב, במצגת אני פשוט אספתי המון דוגמאות שמוכיחות את הטענות שאני מדבר איתכם עליהן. אז יש פה כל מיני דוגמאות שחלקם נצלול להם וחלקה לא, אבל בכל מקרה די ברור, אני חושב גם אינטואיטיבית לכם, להבין שההשקעה עלתה. עכשיו אנחנו צריכים להשקיע יותר בדברים האלה. למה? בגלל ש-AI ו-Coding Agents בעצם הורידו את הרף. בגלל שהורידו את הרף כניסה לתרום לפרויקט או להשתתף בפרויקט, אז זה הפך להיות מאוד נגיש לכולם, ולכן אנחנו מקבלים הרבה יותר פעילות, הרבה יותר contribution, הרבה יותר pull requestים אם תרצו וכולי, וגם האיכות, מה לעשות, יורדת. אם תחשבו על זה בעבר, לפני AI, היינו צריכים להשקיע המון אנרגיה וזמן ומשאבים בשביל להיכנס לפרויקט. אני זוכר שאני נכנסתי לאופן סורס, אני ישבתי חודשים על איזה פרויקט שמאוד רציתי לתרום, בשביל ללמוד אותו וללמוד את הארכיטקטורה ולעקוב אחרי מה קורה ולהרים סביבה מקומית ולעשות הרבה דברים שלקחו לי המון זמן. וההשקעה הזאת, שאני השקעתי בעצם
סוג של הייתה מסננת, שמי שעובר את השלב הזה ומצליח לפתוח פול ריקווסט, שבאמת קוד שמתקמפל, בוא נגיד ככה, אז זה כבר כנראה שווה להסתכל על זה. והיום אין את המסננת הטבעית הזאת. הרף נפל. אז מה שקורה זה, יש פה דוגמה שגיטה בעצמם, זה בצד שמאל שלכם, אתה יכול לשבת. גיטה בעצמם פתחו דיון, שהם מדברים על זה שהם מבינים שיש הרבה low quality contributions, זה מה שהם אומרים פה בעצם, והם רוצים לדבר עם ה-community איזה פתרונות אנחנו נוכל למצוא לזה. יש פה עוד דוגמה מפרויקט מאוד מוכר אחר, Homebrew, Package Manager של Mac, שבו הם מדברים על הכמות, שהם מקבלים יותר מדי pull requestים והם לא מצליחים להתמודד איתם. זה בא אחד ביחד עם השני, נכון? כמות נמוכה, כמות גבוהה ואיכות נמוכה, וזה מייצר חוסר איזון במשוואה הזאת שדיברנו עליה של ה-ROI. עכשיו, מצד שני, לא רק שאנחנו משקיעים יותר כמיינטיינרים, כן? המיינטיינרים של הפרויקטים צריכים להשקיע יותר, הם גם מקבלים פחות. כי כמו שאנחנו יודעים, זה סיימון ווינסול, מי שלא מכיר, אחד מהמובילי דעת קהל, אבל לא צריך להיות מוביל דעת קהל בשביל להבין ש-code is cheap now, נכון? זה מאוד ברור לכולנו. Code has always been expensive, זה ברור, והיום זה כלום, אני פשוט שולח את קלוד והוא מייצר לי קוד שעובד ומתקמפל וכנראה גם עושה מה שביקשו ממנו, אז זה משבש קצת את המערכת אינטרסים הזאת שייצבה את כל הנושא של אופן סורס, והתגובה שאנחנו נתקלים בה, אני נתקל בה לפחות ואני שם לב אליה עכשיו, מה שנקרא Gatekeeping, זה בעצם סוג של הסתגרות או שינוי מגמה של מי שמתחזק את הפרויקטים האלה, שבעצם מנסים לייצר איזשהו רף, איזשהו קושי, להחזיר את מה שנעלם בגלל AI, כדי לסנן קצת יותר את העומס שהם מקבלים. דרך אגב, לי זה קצת אירוני, כי רוב הזמן בעשור האחרון מאוד עבדנו קשה על בדיוק ההפך. עבדנו קשה על להנגיש פרויקטים ולהפוך אותם ליותר נגישים, ואני בעבודה שלי נמדדתי על זה, שכמה contributors יהיה לנו, וכמה pull requestים נפתחים, וכמה אישויים, וכמה שיותר inclusive, וכמה שיותר diverse, וכמה שיותר אנשים יוכלו לעבוד עם זה, ועכשיו אני רואה היפוך מגמה, אני רואה שפרויקטים מתחילים להיסגר, כי הם לא מצליחים פשוט לעמוד בעומס. ואיך זה בא לידי ביטוי? אז קודם כל, policies, כל מיני נהלים כאלה שפרויקטים כאלה ואחרים ממציאים לעצמם, של מה העמדה שלהם לגבי AI, שימוש ב-AI. האם זה בסדר, לא בסדר, ואיך הם ממליצים לעשות את זה. לקחתי פה לדוגמה מלינוקס, פרויקט אופן סורס מוכר, ומקוברנטיס. אז בלינוקס לדוגמה, הם מבקשים attribution, הם מבקשים, לפחות תודו שאתם משתמשים ב-AI, והם גם רוצים לדעת אם תספרו להם באיזה AI וכולי, לא ניכנס לזה עכשיו. ובקוברנטיס הם לקחו את זה עוד קצת צעד, הם משתמשים בשפה קצת יותר אסרטיבית כזאת, והם אומרים, אל תשתמשו ב-AI בשביל לייצר large AI generated PRs and commit messages. They're not allowed. הם לא רוצים שתשתמשו בזה בהגזמה, הם מנסים להכווין אתכם כאילו למה כן ומה לא, הם גם אומרים ש-if you cannot explain why a change was made, the PR will be closed. אז שפה קצת יותר נוקשה, אבל זה עדיין נחשב די עדין, לעומת פרויקטים כמו זיג, זיג מי שלא מכיר זה שפת פיתוח יחסית חדשה, אבל גם פופולרית, ולהם יש strict no LLM, no AI policy. והם ממש רושמים, no LLM generated content, no paraphrasing LLM, no LLM for editing, no LLM for translation, no LLM for brainstorming, ו-no talking about, כאילו אל תחשבו אפילו על LLM, לא רוצים לשמוע על זה בשום דרך ישירה או עקיפה. אני חושב שזה מוגזם, אם זה לא ברור, אבל אתם צריכים להבין שהדברים האלה קיימים, וזה לא איזה פרויקט נישתי שמצאתי, הנה, את האחד המשוגעים האלה שלא אוהבים AI, זה פרויקט מאוד משמעותי ומאוד גדול, והוא לא היחיד. יש לי רשימה של פרויקטים שהולכים בעקבותם, ואני חושב שאתם צריכים להיות מודעים לזה שהמציאות קצת משתנה. עכשיו, בצד אחד יש policies, ויש עוד שלב של זה, שזה בעצם יפגוש אתכם יותר מהר,
כי אף אחד מאיתנו לא באמת הולך וקורא את הפוליסיז האלה, נכון? אולי אתם לא מודעים לזה. אבל יש גם מצבים שבהם אתם פשוט תתקלו בקיר, בחומה. דוגמה אחת שאני חושב הכי פופולרית זה מגוסטי. גוסטי, מי שלא מכיר, פרויקט של טרמינל אמולטור כזה מאוד הפך להיות פופולרי לאחרונה, וגם הפאונדר שלו, דרך אגב, הוא מאוד מוכר, פופולרי. מיטשל הוא פאונדר של טרפורם, השיקו, וגרנט וכולי. לא יודע למה זה, בסדר? אז בקיצור, הוא ממש לקח איזה צעד קדימה ויצר מערכת עבור הפרויקט שלו, ה-open source Ghosty, הוא יצר מערכת שבעצם לא מאפשרת לכולם לתרום by default, כמו שגיטאב בדרך כלל עובד. אתם רגילים ללכת לגיטאב, לפתוח pull request, ככה זה עובד. אצלו זה לא ככה. הפרויקט עדיין בגיטאב, אבל יש מערכת שמסננת אתכם לפני. הוא יצא. סליחה? הוא יצא מגיטאב. נכון, אנחנו נגיע לזה בהמשך. אבל בזמן שלקחתי את הצילום מסך הזה, הוא בגיטאב, ודרך אגב הוא עדיין לא יצא מגיטאב, והוא בעצם יצר מערכת שמסננת את המיינטיינרים. על בסיס מה נסנן, אז פה זה גישת כזה, חבר מביא חבר כזה, אם תרצו. אני מכיר אותו ואני סומך עליו והוא בסדר, אז יש איזו ברנצ'ה כזאת של משתמשים שיכולים לתרום, ומי שלא, לא. פשוט לא יתקבל לדבר הזה. יש עוד דוגמה שלקחתי פה מגודק, זה פרויקט שלקח גישה קצת יותר אובייקטיבית, אם תרצו. אז בעצם מסתכלים על ההיסטוריה שלכם כ-contributors בגיטאב, מה עשיתם בעבר, איזה pull requestים, איזה פידבק קיבלתם על ה-pull requestים שלכם, ובעצם נותנים לכם בתור תורמים, בתור משתמשים, ציון. כל אחד מקבל ציון, ואז הפרויקט שאתם רוצים לתרום אליו בעצם יכול להסתכל ולהגיד, אני לא מסתכל בכלל על התחתית של הרשימה או משהו כזה. קצת דיסטופי כזה, נכון? אבל זה קיים, וזה לא נישתי, זה לא איזה פרויקט אחד או שתיים, זה פרויקטים מאוד חשובים וגדולים שבחרו ללכת בגישה הזאת. אני יכול להבין למה, אני חושב שגם אתם צריכים לדעת שזה קיים. אז זה התופעה הראשונה, בוא נגיד שאנחנו מדברים עליה, הגייט-קיפינג הזה שקורה. תופעה שנייה שאני רוצה להסב את תשומת לבכם אליה, היא פרגמנטיישן. מה זה פרגמנטיישן? זה התפצלות, התפזרות או משהו כזה של הקהילה או של פרויקטים מסוימים, שבעצם במקום מעט פרויקטים מאוד מצליחים, יש לנו המון פרויקטים, לא רוצה להגיד לא מצליחים, אבל בעצם אני אגיד את זה בצורה אחרת, שהערך הוא מתפזר על פני הרבה יותר פרויקטים, ובעצם יש לנו דילול של הערך לדעתי. עכשיו, זה קורה גם בהקשר ל-AI, כי הדוגמה שאני אוהב לתת פה זה של תוכנות הכתבה. יש לי קליקר? וואלה, יפה. הדוגמה שאני אוהב לתת זה של, תודה, תוכנות הכתבה. אני לא יודע אם נתקלתם בזה, אני כנראה מתורגת לזה, אני לא יודע, אבל יש פשוט כל כך הרבה תוכנות הכתבה עכשיו. מה זה תוכנות הכתבה? זה תוכנה שאתם מדברים למיקרופון, ובמקום לכתוב במקלדת, אז אתם אומרים את מה שאתם רוצים. למה זה? כי OpenAI הוציאו מודל מאוד מוצלח, שנקרא Whisper, והוא גם חינמי, וגם לכולנו יש קוד, אז כל אחד יש קלוד, סליחה, אז הוא יכול לכתוב מעל זה איזושהי עטיפה דקה שמייצרת אפליקציה מאוד שימושית. ובגרף הזה אתם רואים את כל התוכנות שהן פשוט עטיפה דקה לוויספר, כמה כאלה יש, ויש יותר ויותר, וזה הגיע למצב שזה קצת נהיה ספאם כזה, לייצר תוכנת הכתבה. בסאב-רדיט של MacApps, שזה סאב-רדיט, זה פורום כזה שאנשים שם הולכים לשתף תוכנות, זה אנשים שהם בדיוק הקהל יעד של זה, זה power users כאלה שמחפשים תוכנות מגניבות, כבר נמאס להם מזה, והם התחילו לייצר נהלים שבעצם עוצרים אנשים אל תשלחו לנו לפה את התוכנות הכתבה שיצרתם על Whisper, איזה מישהו פה רושם, My name is Colin, I have a speech to text app, כאילו זה נהיה כבר ממש בדיחה שכל יום מישהו ממציא עוד איזו עטיפה דקה מעל וויספר ויצר איזשהו פרויקט חדש או מוצר חדש או whatever. עכשיו, שוב, אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים על
ההשפעה של זה, כן, טוב, על פרגמנטיישן. כלומר, במקום שיהיה לנו איזשהו פרויקט אחד גדול, או 2 גדולים, או 3 גדולים, לא משנה כמה, שיש להם הרבה משתמשים, הרבה פידבק, הרבה אנשים שתורמים להם, והרבה תשומת לב שהם מקדישים לפרויקט, יש לנו במקום 3,000, שהם די אותו דבר, כולם עושים פחות או יותר אותו דבר, ואנחנו לא מקבלים את הרוקסטאר, את הפרויקטים המשמעותיים האלה שדוחפים את התעשייה קדימה, לדעתי. יש כאן עוד כמה דוגמאות, האמת שלא ניכנס לכולם, כי פשוט זו הרצאה שנבנתה במקור ל-45 דקות, אז רק כדי להגיד שיש פה עוד כמה דוגמאות שבאות להראות לא רק את הפרגמנטיישן מנקודת מבט של יש יותר פרויקטים, אלא גם איך זה בא לידי ביטוי בין חברות. אז יש פה נגיד דוגמה לפרויקט של ורסל, שקלאודפלר בחרו לעשות לו פורק, ובמקום לעבוד עם הפרויקט המקורי, והמיינטיינר של הפרויקט מוורסל לא מבין למה לא השתמשתם בפרויקט, כאילו, למה עשיתם פורק? היינו רוצים לעבוד איתכם, היינו משקיעים את הזמן לעשות את מה שהייתם צריכים לעשות, אבל בעצם הם עשו פורק ובעצם מימשו את הערך שהם היו צריכים בגרסה שלהם. הוא אומר פה, I think there's some kind of open source etiquette, כאילו יש איזה נוהל, איזושהי קונבנציה כזאת שאנחנו רגילים, ש-forks are kind of last resort, זה מה שהוא היה מצפה. ניסיתם לעבוד איתי, לא הצלחתם, בסדר, תעשו פורק, אבל למה לא ניסיתם מלכתחילה? ואני חושב שזה גם קשור ל-AI, כי זה קל וזה זול, ולמה לא? ואם דיברנו על העלות, אז אני הייתי בהרבה סיטואציות בעבר שבאיזושהי ישיבת הנהלה כזאת או אחרת, דיברנו על האם כדאי לנו לעשות משהו באופן סורס, יש לזה עלות. אנחנו מוכנים להשקיע עכשיו 2 מהנדסים שישבו על הדבר הזה ויתחזקו את זה, או שאולי עדיף לנו לבחור בפרויקט אופן סורס, או שאולי נעשה פורק, אני לא יודע, יש פה איזשהו דיון לעשות. אבל היום הדיון הזה הוא הרבה יותר קל. טוב, תעשה. יש לך קלוד, שלח אותו, והוא יהיה המיינטיינר של זה. אז זה מאוד משנה את המערכת שיקולים, וזה גורם לפרגמנטיישן, ופרגמנטיישן, אני חושב, קצת מחליש את הכוח שיש לאופן סורס, וזה עוד איזושהי בעיטה שזה מקבל מכיוון אחר, זה בכלל על התפקיד של אופן סורס, על המקום של אופן סורס בעבודה שלנו כמפתחים. אני חושב שלכולנו בתור, לא משנה מפתחים בטייטל או לא, כולנו שאנחנו בונים משהו, בונים איזשהו מוצר, הורגלנו לחשוב על איך אנחנו מחפשים כלים, איך אנחנו מחפשים ספריות, איך אנחנו מחפשים פתרונות לבעיות שלנו. אם אני עכשיו כותב משהו ואני צריך לפרסר איזשהו פורמט, להתחבר לאיזשהו דאטאבייס, לעשות איזושהי פעולה, יש לי אינסטינקט כזה שאני אחשוב איזה ספריית אופן סורס, לא משנה אופן סורס, איזה ספרייה אני יכול למצוא שתעזור לי לעשות את הדבר הזה, נכון? אם זה לא המיין ביזנס שלי, אני לא ארצה לכתוב ולתחזק את הדבר הזה. אבל אני חושב שהאינסטינקט הזה הוא קצת נחלש עכשיו, בין אם זה בכוונה או לא בכוונה, אז נתתי פה את 2 הדוגמאות. יש פה בצד שמאל שלכם טענה שלקודינג אייג'נטס יש בעיה של reinventing the wheel. כלומר, אם מפתח מנוסה היה אומר, יש לי בעיה, בוא נחפש package, אז LLM אומר, טוב, בוא נכתוב כמה מאות שורות קוד, והנה, כתבתי את הבעיה. עכשיו, יכול להיות שה-LLM לא מודע לזה, זה לא איזושהי הנחיה שהוא קיבל, או איזשהו משהו שקשור למשהו חיצוני אליו. יכול להיות שפשוט, טוב, זו מכונה שהיא הורה קוד, אז למה שהיא לא תשפריץ עוד קצת קוד והיא תפתור את הבעיה? זה לא החלטה שאתם קיבלתם, זו החלטה שהאג'נט שלכם קיבל. אבל ההחלטה היא בסופו של דבר להפחית בשימוש ב-libraries ובאופן סורס, ויש פה אנשים שגם עושים את זה בצורה מכוונת. אז הנה מהסאברליט של קלוד קוד, מישהו אומר שהוא החליט פשוט להנחות את האג'נט שלו, avoid dependencies when possible, פשוט אל תנסה. אתה יודע לכתוב קוד, אז תכתוב את הקוד, ואם אתה צריך ספרייה, אתה לא צריך ספרייה, פשוט תכתוב את המימוש הספציפי שאנחנו צריכים אלינו. אתם רואים פה את הציטוט של avoid JavaScript framework whenever possible, use vanilla, בלה בלה בלה. Consider carefully the necessity of adding packages, כאילו ממש הוא מכווין את האג'נט שלו לנסות כמה שפחות להשתמש
בספריות, ובכתוצאה מזה כמה שפחות להשתמש באופן סורס. ואני חושב שהקש אולי ששבר את הגב כאן, זה מהכיוון של סקיוריטי, של הבטחת מידע. אתם בטח שומעים ומודעים לזה שבשנה האחרונה יש עלייה מאוד מאוד דרמטית בתקיפות ובתקיפות המוצלחות של פרויקטים שהם אופן סורס או של בכלל, נקודה, למה? כי לטקרים גם יש AI והוא גם עובד בשבילהם טוב. ודרך אגב, זה אני שם למעלה, אז לא ציינתי, אבל בתפקיד הממש האחרון שלי הייתי מיינטיינר של פרויקט מאוד פופולרי שנקרא טריבי, וגם לנו זה קרה ופרצו לפרויקט, ולא יודע אם זה צריך מחיאות כפיים בשלב הזה בדיוק, אבל אז... והסיבה שאני מציין את זה כאן, זה כי אני שמתי לב לאיזשהו סוג של משבר אמון שקורה בין הפרויקטים או המיינטיינרים של הפרויקטים לבין המשתמשים שלהם, כי בעצם נוצרה איזושהי תופעה דרך אגב, תמיד זה היה, תמיד היה את הדיבור הזה של זה אופן סורס, אז אולי זה יותר פגיע, אבל תמיד גם היה את האיזון של זה, של רגע, אבל זה אופן סורס, אז יש לזה הרבה יותר עיניים שמסתכלים על זה, ודברים יתוקנו הרבה יותר מהר, והרבה יותר אנשים, אם זה כבר היה את הבעיה, מישהו היה עולה עליה ומתקן אותה, נכון? כאילו, היה תמיד את האיזון של זה. ואני חושב שכרגע, בגלל האקסלרציה המאוד מהירה הזאת של תקיפות ספציפית על אופן סורס, זה גורם לאנשים לשקול מחדש את כל הדבר הזה. יש פה דוגמה, נגיד, ביילי זה מנכ"ל של חברה שנקראת קלקום, לא יודע אם מישהו מכיר, זה כזה תחליף לקלנדלי שהוא אופן סורס. זו חברה שנוסדה בשביל להיות אופן סורס. הם גייסו כסף על זה שהם אופן סורס, והוא בעצם לאחרונה בא ואומר, אנחנו מפחדים מזה שאנחנו אופן סורס, והם בעצם, טוב, הוא מאוד דרמטי, הוא אומר פה אופן סורס is dead. אני לא יודע אם אופן סורס is dead, אבל הוא בעצם אומר שבשביל החברה שלו, אופן סורס is dead. הם מפסיקים לעשות אופן סורס, והטיעון המרכזי שהוא בוחר לתת, זה Transparency becomes exposure. אנחנו לא מוכנים לחשיפה הזאת, לסיכון הזה. קרפטי גם מוביל דעה אולי הכי גדול בתחום של AI, אחרי הפריצה שהייתה ל-LLM, הוא בעצם בא ואומר, אני בעצמי שוקל מחדש את כל הפרדיגמה הזאת של Classical Software Engineering would have you believe the dependencies are good. כאילו, הוא גם די דרמטי, והוא אומר, אני מעדיף כבר להגיד לאג'נט שלי, פשוט לפלוט קוד במקום להשתמש באיזושהי ספרייה. אני לא יודע אם זה נכון, דרך אגב, אני לא בא וממליץ לכם פה על דברים, אני בא ומראה לכם מגמות שקורות, ואיך הן משפיעות על העולם של אופן סורס. והמגמה האחרונה, זה כל מיני שינויים שקורים בסביבה של אופן סורס, כאילו במה שמסביב. אז קודם כל, אופן סורס, בבסיס שלו זה לייסנס, זה איזשהו מודל רישוי, נכון? כך אני מרשה לך להשתמש במשהו בתנאים מסוימים. מי שבקיא גם יש כל מיני תנאים לאיך להשתמש באופן סורס. אולי אתה יכול להשתמש, אבל אז אתה גם צריך לשתף, או אתה צריך לעשות משהו כזה או אחר. זה גם מתערער, בוא נגיד ככה, לאחרונה בגלל AI, כי איך אפשר בכלל לאכוף משהו כזה כשהאג'נט יכול לממש מחדש את כל הספרייה בנף פרומפט? מה המשמעות בכלל של הלייסנס? ויש פה דוגמה טובה מספרייה, מי שמכיר מפייתון, שנקראת שרדט, ספרייה מאוד ותיקה, מאוד מאוד ותיקה של המון שנים, ויש לה לייסנס מסוים של אופן סורס, שלאחרונה פשוט המיינטיינרים החליטו לשנות את הלייסנס, משהו שכמעט בלתי אפשרי לעשות בלי AI, כי יש הרבה התחייבויות לקוד ישן שנכתב. אז מה שהם עשו בעצם, זה פשוט נתנו ל-AI לממש את כל ה-API של הספרייה הזאת, לממש את כל הספרייה הזאת לפי ה-API. ואומרים, הנה, קח את ה-API של הספרייה, זה צריך להתקמפל, תכתוב מחדש את זה בצורה אחרת, תכתוב מחדש. וזה הצליח, והם הצליחו לשנות ככה את הרישיון. עכשיו, יש פה דיון משפטי על האם מותר להם, האם זה נחשב כתיבה מחדש או לא, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה מאוד מעניין לראות שזה קרה. יש פה עוד דוגמאות לכתיבות יותר מרשימות שכתבו את כל בן מחדש בראסט וכולי.
נדלג על זה מהר, אני רק אגיע לנקודה האחרונה, שעוד איזה זעזוע האחרון שקורה כאן, זה בכלל המקום של גיטאב בכל הדבר הזה. אי אפשר לדבר על אופן סורס בלי לדבר על גיטאב, נכון? כולנו עובדים בגיטאב, על אופן סורס בגיטאב, גם מי שלא עובד גיטאב עובד בגיטאב, ולאחרונה יש קולות שמתחילים לפקפק בזה, לערער בזה. האם גיטאב זה המקום הכי טוב ומתאים לאופן סורס? לא ייכנס כרגע ללמה, זה כן קשור גם ל-AI, אבל זה מאוד מפתיע, כי גיטאב הם כל כך, יש להם מקום כל כך דומיננטי בכל האקוסיסטם הזה, וזה היה נשמע כאילו הזוי להציע משהו כזה לפני נגיד 5 שנים. בואו נעשה גיטאב אחר, זה גיטאב לא טוב. אבל עכשיו זה מתחיל להיות, וואלה, מתחיל להיות לגיטימי, ויש אפילו פרויקטים מאוד גדולים ומשפיענים שמחליטים לעזוב את גיטאב. אז מישהו פה אמר קודם שגוסטי עוזב את גיטאב, אז כן, אז יש פה את המיינטיינר שלהם, ויש גם את דרן, זה הפאונדר של ראנצ'ר ו-K3S, שהוא גם מאוד ווקלי לגבי זה שגיטאב כבר לא רלוונטיים, ואפילו המנכ"ל של גיטאב הקודם עזב את גיטאב וגייס כסף כדי לייצר מתחרה של גיטאב, וגם הוא מצדיק את זה איכשהו קשור ל-AI. אז יש פה כל מיני מגמות שמתכנסות לאיזושהי מציאות חדשה של איך נראה עולם האופן סורס, בוא נקרא לזה פוסט-AI. אני לא יודע אם אנחנו כבר בפוסט-AI, אז אני עוקב אחרי הדברים תוך כדי שהם קורים, אולי בשנה הבאה אני אתן לכם את העדכון של השנה הבאה, אבל אני חושב שזה קודם כל מעניין להבין את הדברים האלה שקורים, ואני חושב שגם חשוב שאתם תבינו שהניסיון שצברתם, הסקיל שצברתם איך AI פוגש אתכם בעבודה, איך אתם מתנהלים עם פרויקטים שהם אופן סורס בתור משתמשים או בתור יצרנים, החוקים של המשחק הזה קצת משתנים ושווה להכיר ולדעת. אז מי שרוצה לשמוע עוד על הדבר הזה מוזמן לעקוב אחריי בטוויטר, ITAYSK, ומקווה שתהנו בהמשך הכנס. תודה.